עכשיו אנחנו לדברים שאומר היום שר החוץ הרוסי לברוב, בהמשך למה שמסתמן כהבנות חדשות ואפילו דרמטיות בדבר הנוכחות האיראנית בסוריה. Изначально договоренность о создании на юго-западе Сирии зоны деэскалации предполагала эвентуальный отвод всех несирийских сил. Должна стать ситуацией, когда на границе Сирии с Израилем с сирийской стороны будут стоять представители вооруженных сил Сирийской Арабской Республики. אריאל בולשטיין, ישראל היום. אריאל, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. די דרמטיים הדברים האלה של לברוב היום. בוודאי, אנחנו רואים לנגד עינינו שינוי משמעותי במדיניות של רוסיה, אשר התחילה עם כך שאיראן היא בעצם בת ברית, והיא עוזרת לאסד ולרוסים לשחרר את סוריה מכל הכוחות האופוזיציונים, והיום רוסיה בעצם מכריזה בקולי קולות, כאשר שר החוץ חוזר על מה שפוטין אמר לפני כ-10 ימים, שבעצם הברית הטקטית הזו הולכת להסתיים, והרוסים רואים את סוריה העתידית, נטולת כוחות איראניים ונטולת המיליציות השיעיות. מדובר באמת בבשורה מאוד חשובה. שמע, אני טועה, מישהו בטהרן לא אמר היום לעצמו, רגע, כל התקיפות הישראליות האלה שהיו בחודשים האחרונים, בלי שום סימן מצד הרוסים ששולטים בכל דבר שזז שם בסוריה, אולי זה בעצם הסיפור. תשמע, היום אפשר בהחלט להגיד שישראל היטיבה בשנים האחרונות לנצל את שתי העוצמות שלה. העוצמה הצבאית שהייתה באמת לא חדשה עבורנו, אבל אולי חדשה טיפה עבור כמה מהאויבים שלנו במזרח התיכון. ובנוסף, העוצמה המדינית. מה שראש הממשלה הצליח לבנות בחזית הרוסית בשנים האחרונות, זה באמת חסר תקדים. בסוף השבוע האחרון, נשיא רוסיה, מעל במת הכנס הכלכלי בסן פטרבורג, מכריז בקולו על כך שהמחווה של ראש ממשלת ישראל, כאשר הוא הגיע למצעד הניצחון ברוסיה, היא מחווה חסרת תקדים, והרוסים מעריכים אותה היטב. אנחנו רואים היום את התוצאה של אותה השקעה. טוב, תכף נדבר על המהלכים המדיניים שהביאו בעצם לכל הדבר הזה, למה שמסתמן כמו הבנות חדשות. אבל עכשיו נאמר שלום ולילה טוב לכתבנו המדיני אלירן טל. אלירן, שלום. לילה טוב, אמיר. שבוע מדיני מעניין עם לא מעט פגישות חשובות באירופה. כבר ביום רביעי, שר הביטחון ליברמן יוצא לפגישה עם מקבילו הרוסי במוסקבה. הם ידברו בעיקר על הנושא האיראני ועל ההתבססות האיראנית בסוריה. האם רוסיה משנה בימים האחרונים את עמדתה בנוגע לנוכחות האיראנית שם? מסתמן שכן, ואולי הנסיעה הזאת של ליברמן באה כדי לדחוף, לעודד את הרוסים להמשיך במגמה הזאת. בשבוע הבא נתניהו יוצא לפגישות מדיניות באירופה, ייפגש בין היתר עם הקנצלרית אנגל, כמובן עם נשיא צרפת מקרון, פגישה רביעית שלו השנה, ואחר כך ייפגש עם ראש ממשלת בריטניה תרזה מיי. גם הוא ישים על השולחן את הנושא האיראני, ניסיון נוסף לדחוף את ראשי האיחוד האירופי לתמוך בעמדה הישראלית-אמריקנית. זה לא יהיה פשוט, אבל נתניהו גם בסוגיה הזאת הולך עד הסוף, לא מוותר, עוד פגישה ועוד פגישה בניסיון להסביר את האינטרס הישראלי במזרח התיכון. אלירן, תודה רבה לך. אריאל, אני חוזר אליך, כי בעצם נתניהו חטף לא מעט ביקורת מצד גורמים פוליטיים כאן בארץ, ותכף גם נראה ביטוי לזה, שאמרו לו לפעם, אתה נוסע בלי סוף להיפגש עם פוטין, ובסוף מה? אנחנו מקבלים פה את האיראנים בחצר האחורית, אז הנה באה באמת ההצהרה, הנה באים הפירות של המהלכים המדיניים האלה. בוודאי, כל אותם המבקרים פשוט לא ידעו כיצד יש לטפל ברוסיה ובמי שעומד בראשה. נתניהו כנראה פיצח את חידת פוטין. אגב, כאן צריך לשבח גם את משרד החוץ, לפחות בחזית הרוסית, גם השגרירות שלנו במוסקבה וגם המטה יודעים לעבוד, ואנחנו באמת רואים את התוצאה. אגב, עניין נוסף, היום קיבלתי את ההזמנה לאירוע השנתי של השגרירות הרוסית, לקבלת הפנים הדיפלומטית לרגל החג הלאומי של רוסיה, ואיזה פלא, לראשונה האירוע יתקיים בירושלים, לא בתל אביב. זה מעניין. אירוע של השגרירות הרוסית בפעם הראשונה בירושלים. נכון, וצריך להודות שהם אולי מקדימים את כל המדינות האחרות, כי אפילו האמריקאים עוד לא הספיקו לערוך את אירוע חג העצמאות האמריקאי בירושלים. זה בעצם שלב ראשון, עוד מוקדם לשמוח ומוקדם בעצם לברך על המוגמר, אבל אין ספק שזה הכיוון
העברת השגרירות הרוסית לירושלים, יש גם מתחם יפה לרוסים בעיר הבירה שלנו, אין ספק שזה יקרה. טוב, אני רוצה רגע לחזור לביקורת שנשמעה מבית כלפי נתניהו באשר לרוסים, כי יש לכך דוגמה מאוד יפה, שאגב מעלה היום מן הארכיון יעקב ברדוגו בגלי צהל, זה פוסט של יאיר לפיד מחודש אוגוסט שנה שעברה, הוא כותב כך, כפי שחששתי, הפגישה הייתה נעימה, הוא מדבר על פגישה של נתניהו עם פוטין בסוצ'י, הפגישה הייתה נעימה אבל חסרת תועלת, היום כבר הודיעו הרוסים שאין להם שום כוונות לשנות את מדיניותם, הם ימשיכו לשתף פעולה עם האיראנים בסוריה ויאפשרו להם להתבסס במרחק של 20 קילומטר מהגבול הישראלי, עם אפשרות להקים נמל צבאי ובסיס אווירי מול הדלת הקדמית שלנו. זה כישלון אדיר של מדיניות החוץ הישראלית. זה יאיר לפיד בחודש אוגוסט. טוב. נפלא. יאיר לפיד צריך להצטער על כל דבר כנראה שהוא כתב ברשתות החברתיות בחודשים האחרונים. קצת צניעות מקרה, בענייני מדיניות חוץ. הצניעות חסרה להרבה מן המבקרים של ראש הממשלה. אני מודה לך מאוד, אריאל. תודה רבה. לילה טוב.